صح. רוצים לשתף את זה? שאלה? כן. רגע. היה סעיף א', לא הבנו, לא הסתדרנו, זה אחד מהחישובים, מה שאנחנו חשבנו, אם תוכל לפתור את זה בבית גם. סבבה, זה מבחן שלכם מפעם, של מדעי המחשב מפעם או של משהו אחר? זה 2016 מדעי המחשב. אני רואה את השנה, אני לא ראיתי אבל את השייכות לאוניברסיטה. טוב, סבבה, אז שנייה, אני כרגיל אשתף את המסך, תחזיר לי את המסך כאילו. אין בעיה. אתה רוצה, אני אשלח לך את זה עכשיו? לא, לא, אני אפתח את זה בעצמי בדרייב, לא? אם זה שם, אז יש לי את זה גם. לא, זה משם. מה זה? לא, כן, כן, זה משם, זה מהדרייב. סבבה. רגע. שאת מלון קטע, טוב, שנייה. תגיד, תשעב. בית מלון, אני שמור לכם את זה בוורדים, בהסתברות השבם מעצים אוהבים לשים מלל מיותר, כי זה שבית מלון הוא קטן במרכז הארץ זה לא מעניין כל כך, בסדר? בית מלון יש שלושה חדרים, מספר האנשים שמגיע כל היום למלון, חלק פואסונית עם פרמטר הלמדה 2.2. כל אדם שמגיע מקבל חדר, יותר עם שלושה אנשים, אז רק שלושה אנשים מקבלים חדר ואחרים מופנים אל המלון אחר. כל אדם שמגיע מקבל חדר, אם מגיעים יותר משלושה, רק שלושה מקבלים. מסמנים ב-X את מספר החדרים התפוסים במלון ביום מסוים. צריך לחשב את להציג את ההתפלגות ואת התוחלת. אוקיי, אז נסמן ב-X את מספר החדרים התפוסים ביום מסוים. א', חשבו את ההתפלגות של X ואת התוחלת. אוקיי. אז אנחנו יודעים שבעצם ל-X יש, כמו בכלל, בשאלה כזאת של, גם רשמו בצ'אט, יש לנו שאלות יותר מרמה מצופה. לא, לא יודע, תחליטו ביניכם שוב חברים, אני לא חלק מהקורס, אני פה סומך עליכם מבחינת מה קורה, מה לא קורה. דרך אגב, רציתי לשאול, יש דף נוסחאות כזה או אחר במבחן? יש. כן, יש דף נוסחאות. יש דף נוסחאות. שלחו לי אותו בוואטסאפ, בסדר? הוא גם בדייק במבחנים, שולח. בסדר, פשוט נסתכל לעבוד מעט. שאלה אם אנחנו צריכים לזכור בעצמנו, ומה אנחנו לא צריכים לזכור בעצמנו, כן, שזה דברים קצת אחרים. אז בפשטות, ל-X, מה שהתחלתי להגיד, אם יש לכם משתנה מקרה כזה בדיד, X יכול להיות ערכים מסוימים, קודם כל תרשמו לעצמכם, או לפני הסתברות, לפני הכל, אלו ערכים בכלל X שלנו יכול לקבל. אז מכיוון שבמלון שלנו יש שלושה חדרים, ל-X יש ארבע אפשרויות, או אפס, אף חדר לא תפוס, או חדר אחד או שניים,
או שלושה חדרים, נכון? אז הערכים האפשריים של X 0, 1, 2 ו-3 ואנחנו בעצם צריכים לחשב אותה מכיוון ש-X אשכרה הרי X זה מספר האנשים, X שווה למספר האנשים שמגיעים, נכון? חדרים תפוסים זה אנשים שבאו ותפסו אותם והמספר הזה מתפלג פואסונית, אפשר פשוט להציב בנוסחה של פואסון. כן, אז כיוון ש-X זהה למספר האנשים שמגיעים, X מתפלג פואסונית עם פרמטר 2.2. זאת ההסתברות, אפשר לחשב באמצעות הנוסחה. ונגיד אלה דברים שאני מאמין שלא צריך לזכור בעל פה, אלא הם רשומים שם. מה ההסתברות ש-X יהיה שווה 0, מה ההסתברות ש-X שווה 1, בכללי, מה ההסתברות ש-X יהיה שווה איזשהו K, איזשהו כאילו למדה בחזקת K, E בחזקת מינוס למדה, חלקי K יציר. כן? זה הנוסחה של פואסון, כמובן תשגיחו שאני לא ממציא דברים עד הסוף. אבל שוב, אין סיבה לזכור את הדברים הספציפיים האלו, אם באמת הם מופיעים בדף הנוסחאות. מה זה אומר במקרה שלנו? שנייה, בואו נעלה את זה למעלה, נחסוך לנו זמן, במקום אחרי זה ב-PDF, ופה אנחנו נציב את הערכים שלנו. 4 שורות. טוב, ההסתברות של X להיות 0, למדה בחזקת 0, 0 עצרת, E בחזקת מינוס למדה, שוב למדה אצלנו זה כאילו 2.2, אז E בחזקת מינוס 2.2, כמובן שאין לי מושג מה המספר הזה, אפשר שנייה להציב לראות מחשב עוד מה זה, כמה ספרות אחרי הנקודה, אני גם אעשה זאת, אם כבר אמרתי שאני אעשה את זה, אבל זה לא כזה קריטי, 0.1108, נראה לי מספיק, אחד הספרות, ההסתברות ש-X יהיה 1 זה למדה בחזקת 1, E בחזקת מינוס למדה, חלקי 1 עצרת, וזה, אם אני שוב מציב למדה שלי, אני יודע שזה 2.2, בוא נעשה עוד שעה, 2.2, E בחזקת מינוס 2.2, וזה בערך מכפיל ב-2.2 מה שהיה בסעיף הקודם, 0.2438, בסדר? אני כאילו מעגל ספרה אחת כלפי מעלה. מה קורה עם למדה שווה 2? הנה X שווה 2, אז סתם להסיב את המספרים ויש לנו פה 2 בריבוע חלקי 2, גם זה אני רוצה להבין איזה מספר זה שנייה, מצבני נכון 0.2681. עכשיו, לגבי ה-X האחרון, לכאורה אנחנו צריכים, לפי ההגדרה של השאלה שלנו, ברגע שמגיעים יותר משלושה אנשים, אז עדיין מספר החדרים שנתפס הוא 3. ולכן ה-X שלנו, הסתברות שהוא יהיה שווה ל-3, היא כמו ההסתברות שבמרכאות הוא יהיה גדול מ-3. שוב, אני טיפה מרמה פה בסימונים, כי X אמרו לנו זה מספר החדרים. אמרנו, שמע, X וחדרים ואנשים זה אותו דבר. אבל זה לא מדויק, אם באים יותר אנשים מ-3, אז עדיין X שווה 3, ואני משתמש פה כאילו באות X לסמן שני דברים, גם את מספר החדרים שתפוסים, וגם את מספר האנשים שתופסים אותם. א', אם רוצים אפשר לסמן באות אחרת את מספר האנשים, שיהיה Y או משהו כזה, ב' זה לא מהותי בכלל, כי אנחנו בכל מקרה יודעים שאנחנו נעשה פה את המשלים, הרי לחשב את כל ההסתברויות מ-3 ועד אינסוף, אם איזה טור או משהו, זה מה שאנחנו נעדיף לוותר עליו, אז זה אחד פחות כל שאר המקרים, אנחנו יודעים תמיד בהסתברות, אנחנו צריכים לשקול את השימוש במשלים, עוד לפני שהתחלנו את השאלה אפילו, האם החישוב הזה, המאורע המשלים יהיה לי יותר קל לחשב. באמת, בכל שאלה, כל סעיף, כל חישובון, מה שווה לקחת לתשומת ליבנו. בפועל פה, מכיוון שמה זה ממש הנוסחה,
אז לא הבאנו את זה, לפחות לא בכל, לידי ביטוי, בחישובים הראשונים, טוב, אחד פחות כל החישובים האלה, שאלוהים יסלח לי, אם אני לא טועה, מנציב המחשבון, 0.37, כזה, אם הצבתי, אני לא פספסתי כלום. שוב, יכול להיות שבפועל נחבר את זה לא בדיוק אחד, כי טיפה הגלנו, הגלתי לפחות, את המספרים. אם אני רוצה תוחלת ויש לי את כל ההסתברויות, אני אשתמש בנוסחה של תוחלת, כן? יודעים שהתוחלת, נסמן את זה ב-E, והסכום של הערכים כפול ההסתברות ש-X שווה להם, יש לנו פה בעצם 4, נכון? כאילו 0 כפול ההסתברות ש-X שווה 0, ועוד 1 כפול ההסתברות ש-X שווה 1, ועוד 2 כפול ההסתברות ש-X שווה 2, זאת אומרת, X קטן, ואני אשתמש אותו לגדול, שמדויק בסימונים, כפול ההסתברות ש-X שווה 3, ושוב, גם זה נטו מספר להציב, אני צריך את התשובה כבר, אז תאמרו לי, אם אני מציב נכון, זה שאני לא מפספס, זה טוב, זה מתאפס, לא מעניין, אז 1 כפול, זה כפול 2, ועוד 1 כפול 0.2438, ועוד 0.3711. בהנחה, כפול 3, סליחה. 1.9114. שוב, הכל בערך, כן. לא מבטיח יותר מ-4 ספורות אחרי הנקודה. מסור, אני רוצה לדייק פה מעט יותר. כיוון שכאשר x קטן שווה 3, x פשוט זהה למספר האנשים. כלומר, ברגע ש 4 אנשים, לא שוכר, 3 ומטה, זה אותו דבר. כמה חדרים תפוסים, כמה אנשים תפוסים. מספר החדרים זה מספר אנשים, בלה בלה בלה. במפועל זה מעט שונה, כן, x שווה 3, יכול להתקבל גם שמספר האנשים הוא 4, 5, 200 מיליון, וכן הלאה. לכן גם התוחלת לא יצא 2.2, כי אנחנו יודעים שהתוחלת שמשתנה פה הסוני זה הלמדה, זה כל הקטע של הלמדה, כמה באים בממוצע במשך הזמן שמגדירים, אבל פה אנחנו יודעים שזה לא בדיוק לא. אז מה היה מפתיע בשאלה הזאת? החישוב של x שווה 3, לא הבנו למה צריך לעשות את המשלים. אז שוב, לא יודע אם חייבים, אבל כנראה הייתה השיטה הפשוטה ביותר, כי ה-x שווה 3 הוא בפועל, כמו שאמרנו, מספר האנשים מ-3 ומעלה. כן, אם אני עושה את זה בצבע אחר, שיש לו עדפה לצבע, אני יכול לבקש אותה, או גם מה עשיתי שחקיר. כחול. אם נסמן ב-Y את מספר האנשים, בסדר, מספר האנשים, אנו יודעים ש-Y הוא זה שמתפלג פה הסונית עם 2-2, זה באמת, זה אורגינל, זה מה שאתם בשאלה. ומתקיים שההסתברות של X להיות 3, 3 חדרים תפוסים, זה Y לפחות 3. באו לפחות 3 אנשים. עכשיו, אם אני לא רוצה לעשות פה משלים, אני צריך לעשות פה איזשהו סכום אינסופי, הרי זה, מה זה y לפחות 3? זה y שווה 3, ועוד y שווה 4, ועל זו הדרך. שוב, בעצם הסכום, k רץ לי 3 עד אינסוף, להסתברות ש-y שווה k. עכשיו, זה לא סכום מחוץ ליכולותינו לגמרי. זה סכום של E בחזקת, לא כיף שהוא מתחיל ב-3, אז מורידים כמה איברים ראשונים או משהו כזה, אבל תיאורטית אנחנו יכולים לחשב אותו עם הידע שרכשנו בקורס הבתים באינפי, אבל זה הרבה יותר, כאילו שוב, זה לא איזה מורכב נקודה, זה בטח הרבה יותר מורכב
מי להסתכל על המשלים. לכן אני שב ואומר, לא משנה מה השאלה בכלל, לא משנה מה השאלה, בכל פעם כדאי להריץ שנייה בראש, סימולציה, 2-3 שניות, מה היה קורה אילו הייתי מנסה לחשב את המשלים. הרבה פעמים לא צריך, כן? כמו בשאלה שלנו, משלושה מתוך ארבעה חישובים. את השני גם הרבה פעמים הוא יותר נוח. תודה. אתה רוצה שנעשה גם את הסעיפים הנוספים או שזה בסדר? זה נראה לי בסדר, נראה לי שאולי נעבור למבחנים יותר מהשנים האחרונות, בגלל שהרמה עלתה. אז שוב, כמו שאמרתי, אתם רוצים שאלה ספציפית, תגידו, רוצים מבחן ספציפי נעבור עליו, נושא אולי? אתם יודעים יותר טוב ממני מה אתם צריכים. אפשר שנעשה את 2022 מועד א' שאלה ראשונה? כן, רגע, נפתח אותו. תודה. רגע. ליאם רודיטי, עוד היה בר, עקיבא. אני לא מכיר אותם, סתם, אני ראיתי את השבוע. טוב, שנייה אני... שנייה אני ארשום את זה אצלנו. תאונה קובעה הוגן, ועלה כסדות, בסדר. תאונה קובעה הוגנת. בעלת 600, כן, לא משהו של מבוכים ודרקונים או משהו כזה, משהו סטנדרטי. מטילים את הקובעה אין פעמים. בדיוק עשיתי שאלה מאוד דומה. שבוע שעבר זה היה השבוע האחרון שלהם. לא, כמובן במקום אוניברסיטה בעצם. במחאה למינה עלה לי הרצאה הסתברות הסמסטר, אז עשיתי משהו ממש דומה. נראה לי קצת יותר קשה כי זה הכללי, אבל אותו דבר. אם זה קובייה אין פעמים, X משנה מקרי, המייצג מספר התוצאות ההטלה השונות. נסמן ב-X את מספר תוצאות ההטלה השונות. למשל, אם יצא לנו, סתם אני אומר, 1, 1, 5, 1, 4, 3, 2, זה שוב פעם 3, אז X זה 4. יצאו כאילו 4 תוצאות שונות. 1, 5, 3 ו-4. חשבו את התוחלת, מן הסתם מהירים פה שזה יהיה תלוי ב-N. דרך אגב, אתם יכולים לראות, כי אני לא צריך לספר לכם, אבל הביאו גם דוגמה בשאלה עצמה, כלומר, הלכו פה צעד לקראתנו, אז חשבו את התוחלת כתלות ב-N. אוקיי. כשאתם מקבלים שאלה, תוחלת, שהוא לא נכנסתי לעומק, אבל תוחלת, שונות, דברים בסגנון של משתנה שמורכב מהרבה ניסויים קטנים. פה למשל יש הרבה הטלות. קודם כל שווה לנסות לבדוק האם המשתנה שלנו הוא משתנה ידוע, בינומי, בינומי שלילי, משהו בסגנון. אם לא, פה זה... לא המצב, כי לא שאני, יש לי הצלחה וכישלון, משהו כזה, רק סופר כמה מהתוצאות שונות יצאו לי. קו המחשבה שלנו צריך להיות מה שנקרא אינדיקטור. כלומר, האם יצא לי 1 או 2 או 3 פר קובייה, זו שאלה שמאוד קל לענות עליה. והשאלה של כמה תוצאות שונות יצאו היא בעצם סכום של התשובות של השאלות האלה. האם יצאו 1, כן או לא, האם יצאו 2, כן או לא, יצא 2, סליחה, כן או לא, ועל זו הדרך. ולכן אני רוצה לסך את זה שוב, זה טיפה ילג, אבל איזשהו משפט שאומר, למה מלכתחילה, מה שנקרא, אני בוחר ללכת לאינדיקטורים, אני לא עושה ספוילר, אני אכנס על הפתרון, אני אומר שגם הפתרון זה מה שעשו. אז אני אומר את זה ככה, האם המשתנה שלנו, הוא משתנה מקרי מהידועים, בינומי שלילי, היפר גיאומטרי, לא יודע כמה העמקתם או לא העמקתם במשתנים כאלה, נראה שלא, כן, אני לא סופר פה הצלחה או כישלון, אנחנו יודעים
יודעים מה הסיטואציות שבעצם מתאימות לכל אחד מהמשתנים האלו. גם בדף הנוספות שלחנו לי בוואטסאפ, רשום על כל משתנה את ההגדרה. כן, מה הוא אמור לספור או לא לספור, אף אחד מאלה שרשומים כאן לא מתאר את מה שאנחנו רוצים. כן, אין לי דרך להגדיר פה הצלחה או כישלון, והיפרגיאומטרי זה לא. חוץ מזה, אין יותר מדי משתנים אחרים בדף של הנוסחאות. אז אם זה לא משתנה, אם זה לא משתנה ידוע, אני צריך שאני לחשוב על עצמי, האם קל לי לחשב את ההסתברויות שלה? בסדר? שאלה הבאה, מהם הערכים האפשריים של המשתנה? אצלנו זה מ-1 ועד 6, או שיצא כולם אותו מספר, אז יש תוצאה אחת, או שיצאו שניים שונים, עד שיצאו שישה שונים. והאם קל לחשב את ההסתברויות שלהם? כמובן שקל, אפשר להוסיף את המילה יחסית, הדברים לא אמורים להיות קלים, אבל יחסית, כמו למשל בשאלה הקודמת. כן, הרי חישוב ההסתברויות הוא הצעד הראשון בשאלה, אז אני רוצה תוחלת, שונות, שונות משותפת, אנה ערב, אני שם את ההסתברויות באמתחתי, מה שנקרא. החישוב הזה אמור להיות, שוב, לא דווקא קל או פשוט, אבל לפחות כזה שאפשר להתחיל. שוב, הדוגמה הקודמת למשל, אז בסדר. אחד לגיטימי מתוך ארבעה שצריך קצת לעבוד, אבל אי אפשר שכולם יהיו מאוד קשים, כל השאלה תלך לזה, זה רק התחלה שלה. אתם מדברים פה common sense, כן, לא רק ניסוח מתמטי. מה לעשות, במיוחד שהמשך שלו הוא שעתיים, שלוש, מה כבר אפשר בפועל לקבל? ואם אנחנו חושבים את זה שנייה באופן הגיוני, ההסתברות ש-X שווה 1, כלומר שיצא בדיוק אותו מספר, אולי זה קל יחסית לחשב, אבל ההסתברות שיצאו כבר שני מספרים שונים, היא נשמעת משהו מאוד מורכב, קודם כל לבחור את שני המספרים האלה מתוך 6, ואז נניח שבתוצאות שלי יצאו רק 2 ו-3, יש המון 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 דרכים שיצא 2 ו-3, יצא לי פעם אחת 2 ואיפה אני ממקם אותו, יצא לי פעם שנייה 2 ואיפה אני ממקם אותם, הרבה סכומים ומקדמים כאלה בינומים, התשובה היא במקרה שלנו לא, בסדר, במקרה שלנו התשובה היא לא, בשביל x שווה 2 צריך לספר סיפור שלם של מי שני המספרים שיצאו וכמה יצא מכל אחד ובאיזה הטלות מתוך אין ההטלות שלנו. אז כנראה שהעבודה לא צריכה לעבור דרך שם. הדברים האלו מכוונים אותי, כמו שכבר אמרתי, אל הסיפור של אינדיקטורים, שוב, אני עשיתי שאלה מאוד דומה שבוע שעבר, בהרצאה שלי, זה לא חוכמה שאני זוכר, אבל הדברים האלה אומרים, מכוון אותו לאינדיקטורים שבעצם מפשטים את השאלה, סכום של דברים פשוטים במקום אחד מורכב. אני אגיד עוד משהו, אבל ממנו צריך טיפה להיזהר גם ברמת ה-common sense, אם ל-X יש הרבה ערכים, אנחנו צריכים לתת משהו כללי לחישוב של זה. פה היה לי ארבעה ערכים, חישבתי כל אחד ידנית, בסדר. 6 זה לא מספר כזה גדול, אם היה לי פה x שווה, הייתי מתי, כאילו x שווה, לא יודע מה, מ-1 ועד 100 או משהו כזה, אז כנראה בכיוון הוודאות ששאלה הייתה על אינדיקטור, אני לא חושב הסתברות אחת-אחת, מ-1 ועד 100, צריך משהו כללי. 1 עד 6 זה פחות בולט, שוב, 6 מספרים לחשב את המבחן, הסתברות כאלו זה בהחלט סביר, נכון? אבל אנחנו מבינים כבר שההסתברות שלנו הן מורכבות, אז אנחנו לא רוצים ללכת לשם, כשהמספרים יחסית גדולים וההסתברויות יחסית מסובכות, תדע לשקול שימוש באינדיקטורים. מה זה אינדיקטורים? משתני כאלה ברנולי פשוטים. שמתארים את האפשרויות שבאמצעותם, אני צריך לזכר את המשפט, שניתן לתאר את המשתנה שלנו כסכום שלם. ברנולי זה אחד בהסתברות P,
ואפס בהסתברות של 1 פחות פי. במקרה שלנו, אני אעשה את זה מפורשות אולי, לכל ערך אפשרי של המשתנה המקרי, מתאימים אינדיקטור, אינדיקטור, זה כן? במקרה שלנו, יש 6 ערכים אפשריים, ולכל אחד מהם נתאים אינדיקטור באופן הבא. נקרא לו XK, באופן הבא, XK שווה 1, אם המספר K הופיע באחת מההתלות, ו-XK שווה 0, אחרת. אני יכול לעשות בכתיב מתמטי, אם אתם רוצים כזה שפונקציה מפוצלת. שתיים על שתיים מן הסתם. אז אחד, אם יצא K, עושה את זה ככה אולי ביברי, יצא K, נסיים אחות גדול, זה גדול, זה אפס אחרת. זה יצא. אני אעשה את הרווחים האלה רק כדי שנוכל לראות זה טוב, עוד פעם רושם פונקציה פונקציה לא צריך לרשום את הקווים התחתיים האלה. יצא K כוונה עם אחת מההתלות. עכשיו X שלנו הוא הסכום של XK, כן כך, X הוא הסכום של כל ה-X. כמו שהיה נשתכנע בזה. יש לנו פעמיים חמש. למשל, אם בדוגמה שלנו, בסדר, בדוגמה שיצא לנו את התוצאות האלו, אז מצד אחד x שווה 4, ומצד שני x1 זה 1 כי יצא 1, x2 זה 0 כי לא יצא 2, x3, x4, x5 זה 1, כי יצא 3, 4, 5, ו-x6 זה 0, לא יצא לי 6, אז כמה x'ים בסך הכל יש? יש לי 4. שוב, החלוקה לפרטים כאלה של 0, 1, 0, 1, היא פחות יותר אפשרית בכל משתנה, היא טובה מבחינת זמן ריצה של הפתרון, כשכמו שאמרנו, החישובים יחסים מורכבים, המספרים יחסים גדולים, ועל זו הדרך. וכך אנחנו מתקדמים. x שווה לסכום של האינדיקטור. ואכן הסכום של האינדיקטורים, ברח לי, ניסיון שני, ואכן סכום של האינדיקטורים שווה גם הוא 4, כמו x. לא שאני אומר, אלה דברים שמתרחשים. מה היתרון הנוסף בסיפור הזה? שוב, זה מה שתמיד כאילו שווה לשקול אותו, לא רק בהסתברות, לא רק במתמטיקה, לא רק במדעי המחשב, כאילו בכל בחיים עצמם. אני יכול לעשות משהו אחד מסובך, בוא נחלק אותו לכמה דברים פשוטים. וזה טוב משני כיוונים. קודם כל, כמו שאמרנו, תמיד זה כדאי, נכון? לבדוק אחד דברים פשוטים, X למשל, פשוט לחשב תוחלת שלו, שונות שלו, מה שלא צריך. כמובן, אנחנו צריכים להבין מה ההסתברויות שלו, מה ה-P, שככה יוצא X שווה 1, ומה ה-P, 1 וכו-P שיוצא 0. אבל אז למשל, שוב, פה ביקשו תוחלת. תוחלת של X זה סכום של התוחלות, של ה-XK שלנו, כן? במצב כזה, מכיוון שתוחלת היא מה שנקרא לינארית, לא הסתכלתי עד סוף דף הנוסחאות, אבל אם זה לא מופיע שהמסך לדעת את זה, בסדר? כי זה נקודה חשובה של תוחלת. יש את זה בדף האחרון, אני רואה, נכון? או שלא, סתם... קיצר, אני לא רואה את זה מפורשות עכשיו בדף הנוסחאות, אבל זה מה שאתה תזכור. בסדר, תוחלת של סכום, סכום של תוחלת, כמובן שאפשר להשתמש בזה כשצריך, כנראה גם אם צריך להוציא מהחוצה קבוע מהתוחלת או משהו כזה, אז שוב, פשוט לזכור שהיא ליניארית. התוחלת של X שלנו, אני כל נשום ככה, זה אמנם לא
אין קץ, אבל זה קשור מסיגמה, נכון? זה פחות זמן. אז הסכום של K רץ מ-1 עד 6 של XK, אני יכול להוציא את הסיגמה החוצה. ועכשיו זה עוד יתרון של השימוש באינדיקטורים. זה שההסתברויות שלהם כמעט תמיד, כל האינדיקטורים, לא רק הסתברויות, ההתפלגות שלהם אותו דבר. מה ההבדל בין ההסתברות ש-X1 הוא 1 לבין ההסתברות ש-X2 הוא 1? אין הסתברות, מדיל קובייה זה משהו אחיד, כן? אין שום יתרון לייצא 1 לעומת יצא 2. כן, אז מעבר לכך שהם יותר פשוטים, הרבה פעמים ההתפלגויות של האינדיקטורים, אינדיקטורים, אינדיקטורים, זהות, וכך בפועל אין באמת הרבה לחשב. כלומר, זה לא רק מקום חישוב אחד מסובך, הרבה חישובים פשוטים, שפחות חשיבה, אבל כאילו, הרבה יותר עבודה, אלא זה גם בדרך כלל הרבה פחות עבודה. בגלל שהאינדיקטורים, הרבה פעמים, הדברים שם יוצאים זהים, שוב, אם אתם רוצים, אולי יש לכם אחר כך, אתה אמרתי, הרצאה שעשיתי, עשיתי כמה דוגמאות שם. שאלות שאוהבים, הדברים בדרך כלל חוזרים על עצמם. אנחנו יודעים ש-XK הוא משתנה ברנולי. משתנה ברנולי, לפי דף הנוסחאות, שוב, לא גיבורים, יש דף נוסחאות, נצל אותו. התוחלת שלו היא פשוט P, בסדר? התוחלת היא P, ההסתברות ש... xk שווה 1, אז בעצם נקבל שהתוחלת של x זה התוחלת של xk 6 פעמים, שזה בעצם p, אנחנו יודעים לעשות p ועוד p ועוד p ועוד p ועוד p ועוד p, זה בסך הכל 6p. מה שבעצם לנו נותר זה לחשב את p. אני כמובן רוצה שנעשה את זה. לפני כן שאלות על הדברים שאמרתי עד עכשיו? אוקיי, אז עכשיו אם אני רוצה באמת לחשב את הפי עצמו, ההסתברות שיצא לי אחד מבין שש, סתם, שיהיה דוגמה, כי אני אקח דוגמה את x שווה 1, אבל כמו שאמרנו, ההתפלגויות הן כולן זהות. נדגים למשל על x1, כפי שאמרנו, ההתפלגויות זהות. התפלגויות האינדיקטורים זהות. עכשיו, זה לא רק שלמות התוחלת, זה משהו פה משתנה פשוט עם שמות אחרים. אבל סתם שיהיה לי מספר, לא יודע, אפשר גם לשאול עם K כאילו, זה לא נראה לי שונה בניסוח או משהו, סתם שיהיה מספר. מה ההסתברות שיצא אחת באחת לפחות מבין N ההטלות שלנו? אז פה אם אני רוצה לחשב את ההסתברות הישירה זה כאילו טריקי. נכון, זה צריך שלפחות אחת מהן תייצא אחד, אבל איזו אחת? ואם יצאו לי שני אחדים, צריך לעשות כאילו להוריד את החיתוך והחלה והדחה, אז אני חוכך בדעתי, האם עדיף לעשות את המשלים, והמשלים זה שלא יצא אחד. לא יצא אחד, זה יותר פשוט, זה יצאו כל המספרים 2 עד 6, שההסתברות בכל קובייה וקובייה, בכל זריקה וזריקה, היא 5 שישיות, בסך הכל בכל ההטלות זה 5 חלקי 6 בפסקת N. אז המשלים הוא שלא יצא אחת בכלל, כלומר בכל הטלה מבין ה-N יצא אחד מהמספרים 2, 3, 4, 5, 6. ההסתברות לכך בכל הטלה היא 5 שישיות, ולכן ההסתברות לכך בעין הטלות היא 5 חלקי 6 בחזקת N. עשיתי, צריך לעשות את זה עם סוגריים, נכון? שוב פעם.
5 חלקי 6 זה חזקה בן. לכן P שלנו זה 1 פחות זה, 1 פחות 5 6 בחזקת M, וסך הכל התוחלת של X 6 כפול הדבר הזה, לא יודע, אפשר כאילו טיפה לפתוח סוגריים, זה רק קצת, רק לחרב את זה, לא, לא יועיל. אז זאת היא התוחלת שלנו. וגם אם זה היה שונות או משהו כזה, בוא נסתכל על הסעיפים הבאים, אני מאמין, אבל ההליכה הזאת אל הפירוק לאינדיקטורים היא משהו, היא טכניקה שאני מאמין שצריך לדעת. שוב, אני לא עמוק בתוך הקורס הזה, עשיתי מרתון לפני איזה שנתיים, חוץ מזה אני לא, זה קורסים שאנשים שלכם, מה שנקרא, מלמדים אותם, כן, הליניארית, בגידה האינפי, זה מתמטיקאים, פחות חלקם. ההסתברות, מדעי המחשב עושים לעצמם, ואני מתמטיקאי, לפחות שאני אומר לעצמי. אז לא רוצה להבדיח, אבל אני אומר שזה משהו שבהחלט יכול לחזור על עצמי. השימוש הזה באינדיקטורים, וצריך להכיר את הטכניקה. בפועל עושים כמה תרגילים, הדברים קצת חוזרים על עצמם. כי זה בוא נרשום XK ונפרק לסכום ונחשב את התוחלת, ובוא זה נחשב תוחלת שכל אחד בנפרד, וזה בעצם ברנולי. מה שמשתנה כאילו בתוך התרגילים עצמם זה בעיקר חישוב ההסתברות. כל משתנה עכשיו עם הסיפור שלו. מטיל קובייה זה משהו אחד, זורק לסל זה משהו אחר, ועל זו הדרך. וכמובן, מה שמבקשים, כי אפשר לבקש משהו מיליון דברים. חשבו שונות, חשבו, נגדיר משתנה אחר, כמה קוביות זרקתי על החבר שלי, בוא נעשה שונות משותפת, כל מיני דברים בסגנון הזה. אבל הרבה מהבשר בשאלות האלה, בסופו של דבר מעט חוזר על עצמי. זה קצת מעודד, כי אם אני אפתור כמה וכמה תרגילים, סיכויי ההצלחה שלי די גבוהים. שאלות עליהם מה שעשינו כאן בסעיף הזה? אוקיי, אז מה אומר הסעיף הבא? יש פה סעיף בית אחד, בית שתיים, בסדר? שנייה אני אעשה בית אחד. מטילים קובייה עד שמתקבלות שתי תוצאות שונות. נסמן ב-Y, משתנה מקרי, נסמן ב-Y את מספר ההטלות, כלומר שהטלנו עד שהתקבלו שתי תוצאות שונות, חשבו את התוחלת של Y. אז שוב, השאלה שאני שואל, אני יכול להטיל פה מיליון פעם, נכון? שזה? האם זה מתאים לאחד מהמשתנים המקרים הידועים שלי? מה שמופיע בטבלה, ויש שוב, בטבלה גם יש שם דופה, קצת הליכו לקראתכם, תיאור של מה אמור לתאר כל משתנה. מצד שני, אני גם אגיד, אני אומר את זה על דפי נוסחאות, אם אנחנו צריכים להסתכל עליהם בכל רגע, אז כנראה שעולמנו כמו שצריך. משתנה של אני אנסה עד שאני אצליח, זה משתנה גיאומטרי. משתנה שאני אנסה עד שאני אצליח כך וכך פעמים, הוא בינומי שלילי. במקרה הזה, לכאורה אני אמור להצליח פעם אחת. ברגע שהגעתי לשני שונים, סגרתי פינה. אז זה לא בינומי שלילי, אלא גיאומטרי. מצד שני, גיאומטרי אומר, תטיל עד שתצליח, נכון? ופה אנחנו צריכים לעשות משהו מעט שונה, נכון? להטיל פעמיים. צריך טיפה לחשוב כדי לסדר בעצם את המשתנה שלנו כך שיהיה גיאומטרי. שוב, דומה מאוד לגיאומטרי, ולכן נכוון לשם. הבעיה היא שוב, שכאילו צריך שתי תוצאות ולא רק אחת. אבל זה די, אם אני חושב שנייה אינטואיטיבית, זרקתי את הקובייה פעם ראשונה. יצא מה שיצא. סתם שדומה יצא שתיים. עכשיו, כדי שאני אסגור פינה, אני צריך שיצא לי משהו שהוא לא שתיים. כלומר, הטלה אחת אני בכל מקרה מטיל, והיא זו שקובעת לי איך התנהג נש, איך אני אתייחס אל שער ההטלות. מטיל יצא לי מספר מסוים, K,
אני צריך שבהטלה הבאה לא יצא לי K. ואז בעצם אני סופר, חוץ מההטלה הראשונה, כמה הטלות אני זורק עד שלא יצא לי K. ואז בעצם, החל מההטלה השנייה, המשתנה שלנו הוא ממש גיאומטרי. אז אנחנו מטילים, אחרי שמטילים את הקובייה פעם אחת ויצא K כזה או אחר, המשתנה הופך להיות ממש גיאומטרי. מטילים עד שיוצא מספר שונה מ-K. אז ההצלחה פה היא שיצא מספר שונה מ-K, ובדומה למה שאמרנו על אחד בסעיף הקודם, ההסתברות לכך היא 5/6, התוחלת של משתנה גיאומטרי היא 1/P, במקרה שלנו זה 1/5/6, שזה 6/5, ולכן מה התוחלת של המשתנה שלנו? 1, ההטלה הראשונה, ועוד 6/5. כן, התוחלת של המשתנה שלנו היא 1 ועוד 6/5, שזה רופאים 11/5, זה כאילו E של Y. אני שומעתי פה סוגריים מרובעים ולא עגולים, אבל זה קריטי. אם עשיתי כבר עגולים, אז שיהיה עגולים עד הזה. שאלות על מה שעשינו פה? אוקיי, אז הסעיף השני הוא מאוד דומה, אבל אני מטיל עד שמתקבלים, עד שמתקבלות שלוש תוצאות שונות. סמן באותו, אותה אות Y, זה מעצבן, אבל בסדר? מספר ההטלות, חשבו את התוחלת של Y, כאילו חסרות להיות באנגלית שאיפה לקרות אחרת. אז דומה מאוד לגיאומטר, דומה לסעיף הקודם. אבל פה יש כאילו שלושה שלבים. מטיל קובייה, יצא מה שיצא, K. לאחר מכן אני מטיל עד שלא יוצא לי, עד שיוצא לי משהו שונה מ-K, זה משתנה גיאומטרי. ואז כשיצא לי משהו שונה מ-K, אני ממשיך להטיל עד שיצא לי משהו ששונה משניהם, גם מ-K וגם גם מ-K וגם מ... לא יודע, M או משהו כזה, בסדר? אז כאן יש שלושה שלבים, הטלה הראשונה, לאחר מכן מטילים עד שמקבלים משהו שונה, שמונה שבא יוצא K, אחר מקדמי שמונה שונה, מ-K שנסמן M, ולאחר מכן מטילים עד שמקבלים משהו ששונה, מ-K ו-M. שוב, בכל איך בשלב השני, שני השלבים כבר חישבנו, תהנים לסמן NRF ב-Z, את ה... מספר ההטלות בשלב השלישי, ה-Y של הסעיף הזה הוא הסכום של Z ועוד ושל Y מהסעיף הקודם, שספר את השלב ראשון ושני, ולכן התוחלת שלנו בסעיף הזה היא התוחלת של Y מהסעיף הקודם, שזה 11/5, בהנחה שלא לא שיקרתי, ועוד התוחלת של ה-Z הזה. עכשיו, Z הוא משתנה גיאומטרי, עם הסתברות של 4/6, כי אני רוצה לקבל
מספר שהוא לא K ולא M, נשארו לי ארבעה, המספר ששונה משני מספרים בתוך השישה שלנו, נקבל שהתוחלת של Y 11 חלקי 5 ועוד התוחלת של Z 11 חלקי 5 ועוד 1 חלקי 4 שישיות. לא, לא מספר יפה, כן? 11 חלקי 5 ועוד, אם אני לא משקר, 6 חלקי 4. אפשר לעשות מכנה משותף של 20, נכון? כאילו יש פה 44 ועוד 30, אז 74 חלקי 20. לא ממציא. יכול להסתמצם קצת, אם הגענו עד לכאן, 37 חלקי 10. יש לכם מחשבון וששתות אלה כן לא צריכים להיות כמוני טיפשים ולעשות את זה ככה כמו שצריך. שאלות על מה שעשינו כאן? אוקיי, בואו נסתכל על הסעיף הבא. סעיף הבא, מטילים את הקובייה N פעמים, אני חושב שם ג' מטילים את הקובייה N פעמים, יהי Z משתנה מקרי מייצג את מספר הטעות שבהן התוצאה היא 1, W משתנה מקרי מייצג את מספר הטעות שבהן התוצאה היא 2, טוב. מטילים את הקובייה N פעמים, נסמן ב-Z את מספר הפעמים שיצא 1, ב-W את מספר הפעמים שיצא 2. חשבו את, מה נעשו את סעיף 1, בסדר? את השונות ואת השונות המשותפת. אני עכשיו מביא ברשותכם, Z ועוד W, ואת הקוב, בואו נעשה קוב ככה, קוב של, עושה את זה עם אותו כאלה, רגע, קוב של Z ו-W. אוקיי, אז אנחנו פה רוצים לחשב שונות ושונות שותפת, אנחנו יודעים כמו תמיד שונות היא משהו קצת יותר מורכב, כן? שונות למשל, בניגוד לתוחלת היא לא ליניארית, בסדר? חשוב לזכור, שונות של Z ו-W היא השונות של Z ועוד השונות של W ועוד פעמיים השונות המשותפת. זה סיפור נוסחה כזה של בריבוע, שהוא מאמין שצא לכם לראות משהו דומה באופן כזה או אחר בהרצאה או בתרגול. שוב, שווה לראות, אני מסתכל על זה עכשיו, לא נראה לי זה מופיע בדף המשחאות, כמו מה שאמרתי לתוחלת, אבל דברים שצריך לדעת. ובניגוד לתוחלת זה פשוט לא סכום של כל אחד בנפרד, אז זה משהו קצת טיפה טריקי לחשב אותו. מצד שני אנחנו רואים שיש בשוויון הזה את שני הדברים שאנחנו רוצים לחשב, גם את השונות וגם את השונות המשותפת. אז מן הסתם אחד מהחישובים האלו אמור להיות יחסית גמיש, כלומר שימוש בנוסחה ידועה או הנוסחה עצמה, אבל יהיה יחסית פשוט לחשב אותה, או השונות או השונות המשותפת. מן הסתם זה לא השונות המשותפת, כן? כי אותה יותר קשה לחשב עם המקדם איתם בשטויות כאלה. אז כנראה, שוב, מאיך שאנחנו רואים את התרגיל והשוויון שאנחנו צריכים להכיר על שונות ושונות משותפת, אנחנו רואים להבין איכשהו, לעלות על איזשהו טריק לחשב את השונות עצמה יחסית בקלות, יחסית בקלות, כל כמובן יחסי. שאלה היא, מה הטריק הזה? יש למישהו רעיון? אז כמו שאמרנו, שאלה הרי שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, פחות או יותר, האם המשתנה שלנו הוא מישהו מהידועים? האם אני מכיר את אדון המשתנה הזה? ואז הטבלה שבדרך כלל נוסחות מאוד תעזור לי,
או שמה אני לא יודע מי זה, ואני צריך לעשות איזושהי עבודה יותר מסריחה. אז פה, מה בעצם מתאר Z ועוד W? אז שוב, כמו הסעיפים הקודמים, כמו תמיד, אנחנו צריכים להתחיל מלבדוק האם Z ועוד W, או כל אחד בנפרד, הוא משתנה מהידועים. ידועים כוונתי אלו שמופיעים בטבלה בדף מסחר. מה בעצם זה Z ועוד W? זה כמה פעמים יצא אחד, ועוד כמה פעמים יצא שתיים. בפשטות, אם אני חושב על יצא לי אחד או שתיים כעל הצלחה, Z ועוד W סופר כמה הצלחות הצלחתי מתוך N ניסויים. זה בדיוק משתנה בינומי. כן, Z ועוד W סופר כמה פעמים יצא לנו אחד או שתיים מתוך N הטלות. אם נחשוב על יצא אחד או שתיים ועל הצלחה, יש לנו משתנה בינומי. ההסתברות שיצא אחד או שתיים בכל הטלה היא שליש, כי יש שישה מספרים, שניים מתוכם, אז אני שום שתיים חלקי שש ואז שליש. אז כמובן שזה בעברית. כלומר, Z ועוד W מתפלגים בינומית עם N כללי והסתברות של שליש. אם לכך הוא בהתאם, אני יכול להשתמש בנוסחה של התפלגות בינומית בשביל לחשב את השונות לפי הנוסחה, לפי הטבלה, בדף הנוסחאות, אני יודע. דברים שלא חייבים לזכור, אני זוכר אולי כי זה עבודה שלי, כן, אבל אתם שונה משחרות שפו בזה, זה בסדר. השונות זה מספר הניסויים כפול ההסתברות כפול אחד פחות ההסתברות, שזה N כפול שליש כפול שני שליש, שוב, תשובה שאמרה לו תלויה ב-N, שתי N חלקי 9. שלא שיקרתי פה כלום, זו פחות או יותר השונות שלנו. שאלות על מה שאמרנו כאן? אז עכשיו אני יכול, כמו שאמרנו, לחשב את השונות המשותפת מתוך זה שיש את השונות. כן, אז כך נוכל לחשב את השונות המשותפת מתוך השוויון שרשמנו. באופן דומה ל-Z ועוד W, Z ו-W כל אחד בנפרד הם משתנים בינומיים, נכון? כי מספר שיצא אחד, אני חושב על אחד כעל הצלחה, ואז ההסתברות היא שישית, ועל זו הדרך. אז באופן דומה ל-Z ועוד W, גם Z הוא משתנה בינומי. אם חושבים על יצא אחד על הצלחה, זה ההסתברות להצלחה היא שישית, וכך Z שלנו מתפלג בינומית עם N ושישית. באופן דומה W לכן השונויות שלהם של W זה N כפול שישית כפול, לא הכי פה כפול, אחד פחות שישית חמש N חלקי 36. ומכאן למה יהפוך השוויון שלנו? שתי תשיעיות N
שווה 5N חלקי 36 ועוד 5N חלקי 36 ועוד פעמיים השונות המשותפת. אז אחרי העברת אגפים וצמצום בשתיים, יש לי פה כאילו 8 חלקי 36 ואז כאילו מינוס 2, מינוס, אם אני לא טועה, מינוס 1 חלקי 36, מסתיר בראש נכון מחמש ומחנה משותף, מינוס 1 חלקי 36 אין. זה פחות או יותר, זו פחות או יותר השונות המשותפת שלנו. שאלות על מה שעשינו כאן? יש דרך להשיג את השונות המשותפת גם בלי הנוסחה הזאת? כי לא זכור לי שלימדו אותנו. אם לא לימדו, אז זה נראה לי יהיה טיפה טריקי. יש את הנוסחה, כן, במרכאות, של השונות המשותפת. התוחלת של או תוחלת של מכפלה, פחות מכפלה של התוחלות, או כאילו השימוש הבסיסי בנוסחה. אני חושב שכאן, שנייה, אני ארשום את זה אולי, אבל כאן, מה שיש לך בדף נוסחאות, כן, אני מסתכל עליו, אני לא ממציא, פה אני חושב שאולי יותר נוח היה לעשות את זה אחרת, כן, זה אחרת, כאילו, יש לזה איזה צבע אחר אולי. נכון, סבבה, נוסחה לחישוב שונות משותפת, מקום, או התוחלת של המכפלה, פחות המכפלה של התוחלות. תוחלת של מכפלה זה אפשרי, אבל זה דורש הרבה פעמים לחשב את הטבלה המשותפת. האמת שפה במקרה זה די פשוט, כי Z כפול W, אולי זה לא כזה פשוט, נכון? כי בשנייה לי בראש, Z ו-W זה 1 או 2, לא, לא. זה סופר כמה פעמים יצא, נכון? יכול להיות ש-Z זה N, יכול להיות ש-W זה N. אז לחשב תוחלת של המכפלה זה קצת סיפור. דרך אחרת, שוב, הדברים שניהם הופיעים בדף הנוסחאות, זה לעשות תוחלת של Z פחות התוחלת של Z, כפול ה-W, כאילו פה בפנים הכפול הזה, כן? פחות התוחלת של W, זה עדיין אבל ידרוש זה עדיין ידרוש כאילו כפל בין המשתנים בסופו של יום, ולכן גם זו וגם זו לא נראה לי מה שצריך לעשות, בוא נגיד ככה. כי לחשב Z כפול W, תחשבו על זה, זה ערכים שמתחילים ב-0, יכול להיות ש-W או Z ב-0, המכפלה היא 0, ומגיעים עד ל-N בריבוע, יש סיטואציה שבה W זה N, וסיטואציה שבה זה N, ההסתברות ספציפית זה 0, לא יכול להיות שגם זה וגם זה N, אז ביחד יש רק N הטלות. אבל כדי לחשב משהו, תוחלת, אפילו שזה תוחלת, זה מאפיין היחסית פשוט של המשתנה Z כפול W, אני צריך טבלת התפלגות משותפת או משהו בסגנון, ולכן, שוב, אני לא הייתי בארצות, כמו שאני מדבר בחוזר הזה, לא יודע אם למדתם או לא למדתם, נשמע לי מוזר, שלא היה, כי אמרתם שהרמה עלתה, אז אני זוכר שלפני שתיים, כן, זה גם נוסחה שעלתה שם, ואחרת אני לא רואה דרך טובה לעשות. שאלות נוספות? אוקיי, רוצים שנראה לי פה השאלה תמה, נכון? רוצים שנשאיר המבחן הזה, זו שאלה אחרת, מבחן אחר. מה שאתם מחליטים, כן? רוצים לחפש סעיף נוסף כזה שנראה ככה, על אינדיקטורים?
נמשיך במבחן הזה, שוב, מה שזרם לכם, כן? אם יש עוד שאלה על אינדיקטורים, אפשר לנסות עוד אחת. אני לא יודע אם יש, אני צריך לחפש אותה. אם היה מועד א', אז בואו נניח שהיה גם במועד ב', ושנייה נבדוק את זה. של אותו הסמסטר, אנחנו לא יכולים להבטיח את זה. נתונה קובייה הוגנת, מטילים 6. זה נראה דומה, אבל לא מרגיש זה... זה לא אינדיקטורים, פה קל לחשב את ההסתברות, זה נופל בסינון שלנו. פה ספציפית במועד ב' של אותה שנה, לא עשיתי את זה בראש, אבל אני לא חושב שהשאלה דורשת אינדיקטורים. בוא נחפש אולי נשתפשים ביאלה, כאילו שנה לפני כן. כן, ב-2021 יש אינדיקטורים במועד א'. גם שם. איפה יש משהו עם תיבת אוצר? לא, זה לא יהיה אינדיקטורים. 2021 מועד א'? הנה אני רואה בשאלה הרביעית. כן, בסעיף. מטילים קוביות, משטויות כאלה, יש פה מספרים, כמו שאמרתי, יחסית גדולים, אז זה נראה כמו אינדיקטורים, אז בואו נעשה את זה. אז זה תרגיל 4. נראה כמה זה ניקח לנו, נצא להפסקה נראה לי, נכון? אז זה מועד א', תקופת הקורונה. בסל יש 200 קוביות בעלות 4 פאות. אוקיי, זו קובייה מוזרה. בסדר. בסל יש 200 קוביות בעלות 4 פאות. כשמטילים קובייה, ההסתברות לכל קובייה היא שווה. כשמטילים קובייה, ההסתברות לכל פאה היא שווה. על 150 מהקוביות, זאת המילה אחרת, מהקוביות הפאות ממוספרות ב-1, 2, 3, 4, וב-50, ושאר הקוביות, שאר ה-50 קוביות, הפאות ממוספרות ב-1, 2, 2, 4, כלומר הספרה 2 מופיעה פעמיים. א', אנחנו מסמנים זה לא בכלל מתאימה השאלה משהו פה אני לא ניסוי מה? רגע, לא, אני לא קורא את זה טוב שם. ניסוי X קובייה, אני ארשור את הניסוח, אבל נבין את זה ביחד, שנייה. ניסוי X, זה כאילו א', סעיף א' רשום. ניסוי X, קובייה נשלפת מהסל מהקראי, מוטלת ומוחזרת לסל. אנחנו נסמן את תוצאת ההטלה של הקובייה ה-i אשר נשלפת מהסל ב-xi. בסך הכל מבצעים 80 שליפות והטלות. מערכת ההסתברות על ידי מספר, שמספר ההטלות NX בניסוי NX הוא 3 או יותר, הוא לכל יותר 37, בסדר? מערכת ההסתברות, העריך הוא
את ההסתברות שמספר ההטלות שנס בניסוי X שבהן יצא שלוש או יותר הוא לכל היותר 37. השאלה כאילו מסמנים ב-NX את המספר הזה, צריך להעריך כאילו את הסתברות ש-X הוא לפחות, לכל היותר 37. הסתברות ש-NX הוא 37. טוב, זה הניסוח מאוד מאוד מוזר של הסעיף. בפשטות אני מטיל 80 פעם, אני רוצה לחשב את ההסתברות שיצא לי לכל היותר 37, 3 או 4 מתוך ההטלות שלי. ניסוח של השאלה באמת מאוד, מחלק ציונים, מאוד דילג, לא יודע למה זה ככה, אותם תום מרצה, המבחן שיש פשוט בבית נראה אחרת, אבל בסדר. אז פה פה ספציפית אנחנו רוצים כאילו לשחק משחק של אינדיקטורים, נכון? כי אני מטיל כאילו 80 פעם ורוצה שההסתברות תהיה לכל היותר 37, אבל השאלה היא איזה משחק בדיוק נשחק עם האינדיקטורים, מכיוון ש הקוביות פה יכולות לעשות שונות, נכון? כאילו, מה צריך להשוב לקחת בחשבון את ההסתברות שיצא לי קובייה רגילה, ואז ההסתברויות שלה, רגילה הכוונה 1, 2, 3, 4, וההסתברות כפול התוצאות המתאימות שיצא לי קובייה מיוחדת. השנייה שם זה משפט אחד, אז מספרים גדולים, יחסית גדולים, החישובים יחסית מורכבים, זה לא התפלגות ידועה, משתנה מקרה ידוע, אז ננסה אינדיקטורים. אבל שוב, יש כאן בעיה, אי אפשר להגיד x1, בהטלה 1 יצא לי יותר מ-3, x2, בהטלה 2 יצא יותר מ-3, אני אגיד, אני צריך לזכר, אפשר להגיד את זה, אבל חישוב ההסתברות יהיה משהו קצת טריקי, נכון? כאילו אם נסמן ב-XI את המשתנה הבא, המשתנה ברנולי הבא, XI שווה 1 אם בהטלה ה-I לפחות 3 ו-XI שווה 0 אחרת, כלומר בכתיב מתמטי שעשו את זה גם ככה, נכון? כמו שעשינו את האינדיקטור בסעיף הקודם, XK, נעשה XK, נעשה XK מקודם שיהיה גם חוקש, מאוד לא משנה, כן? נשמור על איזושהי אחידות. אז XK שלנו, זה זוועתון כזה, משהו זה פשוט פעמיים, אחד אם יצא לפחות 3, לא יצא, טוב, יהיה לי קשה לכתוב בעברית בתוך סביבת הנוסחה, אז אני פשוט אוותר על הכתיב פונקציה מפוצלת, וכמו תמיד, אנחנו יודעים ש-X שלנו זה עכשיו הסכום של כל האינדיקטורים, מ-1 ועד 80, X זה כאילו, שוב, לא רוצה לדייק ככה, אבל זה יותר נכון אולי NX, כן, עם הסימונים שלהם, אז זה ה-NX, וכמה הטלות יצא 3 או יותר. וה-NX עכשיו הוא הסכום של ה-X'ים I הקטנים. אנחנו רוצים להעריך את ההסתברות, זה כבר כאילו איזושהי נקודה אחרת,
מכיוון שמדובר פה על סכום של הרבה ורוצים לבצע הערכה של הסתברות, צריך ללכת פה אל המשתנה הנורמלי. אבל בואו ננסה לנסח את הפתרון ככה שכל מה שאפשר להגיד על האינדיקטורים, אנחנו נסגור את הפינה, ואז אולי נדבר על מה שצריך בדיוק לעשות שהיה נורמלית. אנחנו רוצים הערכה של הדבר הזה. מכיוון שהמספרים גדולים, נרצה להשתמש בהתפלגות נורמלית. כן? נרצה לקרב, גדולים הכוונה יש פה יותר מ-30, נרצה לקרב את המשתנה שלנו באמצעות התפלגות נורמלית. אם נסמן את התוחלת שלו כמו תמיד בדיוק, תוחלת ב-mu ואת השונות בסיגמה, זה בעברית כל הזמן, אז אנחנו יודעים שההסתברות של nx להיות קטן שווה מ-37 היא שווה להסתברות מה שנקרא המתוקננת, כלומר את nx אני מוריד ממנו את התוחלת, הפוך כמובן, ומחלק בסיגמה, ועושה את אותו הדבר ל-37. וזה כאילו, חזר לי פה ההסתברות, וזה מה שאוהבים סמן באות פי, כן, של ההתפלגות הנורמלית של 37 פחות מיו. אז אנחנו מוצאים בערך לפי הטבלה. הדף של הנוסחאות, לא יודע אם זה רשום או מפורש, יש למטה כאילו משפט הגבול המרכזי שטיפה קשור לזה, שאומר ששמע, הסכום של הרבה הרבה משתנים באמת מתקרב להתפלגות נורמלית. השאלה היא כמובן בהתאם לתקנון וכיוצא בזה, כמה אנחנו צריכים להרחיב פה. אבל מה שצריך לעשות עכשיו זה לחשב כאילו את התוחלת והשונות של NX, ואת זה אנחנו נאלץ לעשות באמצעות האינדיקטורים. בסדר, את התוחלת מיו ואת השונות סיגמה, האינדיקטורים, לאחר מכן נעשה את הקירוב כפי ש תיארנו אותו פה. לפני שאנחנו ניגשים לחישובים האלה, יש שאלות על מה שרשמתי עד לכאן? יש לי שאלה. כן. הייתה סיבה שרצית להשתמש בהתפלגות נורמלית? כן. משני כיוונים. הכיוון הראשון זה מבקשים לי להעריך. זה הניסוח של השאלה במפורש. תאריכו את ההסתברות ככה וככה וככה. אם רוצים הערכה קירובים ולא חישובים מדויק, הקירובים, שוב, אני לא הייתי בתוך הקורס, לא הייתי כמו נלמד או נלמד עד הסוף, יש יותר מקירוב אחד, בואו נקרב בינומי, בואו זה, נקרב היפרגיאומטרי ויצור בינומי, אבל הקירוב האוניברסלי במרכאות, זה שתמיד עובד, מאמין שבהרצאה דיברו על זה, עד כמה זה נפוץ בטבע וכן הלאה, זה קירוב ויצור התפלגות נורמלית. הדבר השני, שגם קשור לראשון, זה שאני רואה את המספר. אני רואה שיש פה 80 כאילו שליפות והטלות. ברגע שהמספרים גדולים, הקירובים בדרך כלל יעברו דרך ההתפלגות הנורמלית. אז העריך הוא שם אותי בהתפלגות הנורמלית, והעובדה שהמספר הוא 80, שם על זה את החותמת הסופית. כלומר, אני סברות ש-NX קטן שווה 37, אני אעשה את מה שנקרא תקנון, הוריד את התוחלת, החלק בסטיית התקן, שזה שורש של השונות, כן? אז שנייה, אני אדייק יותר את השונות בסיגמה בריבוע. סיגמה היא סטיית התקן, השורש של השונות. ואז אני יכול להגיד, תשמע, בגלל שזה מספיק טוב, אולי פה אני אדייק טיפה, כי פה זה הקירוב. העובדה שהמשתנה קטן מזה דומה
התפלגות הנורמלית, ואת זה יש בטבלה, כי אנחנו נוסעות דף שני האחרון, זה הטבלה של Z, אותה אני יכול לחשב את ההתפלגויות הרלוונטיות, אבל צריך להבין א', שאנחנו נאלץ לעשות את זה, וב', צריך, עיקר השאלה זה לחשב שוב פעם את התוחלת ואת השונות, באמצעות האינדיקטורים. סבבה, תודה. שאלה שאלות נוספות, חברים. אוקיי. ועכשיו השאלה היא מה התוחלת והשונות של כל אינדיקטור. אז ראשית, מה שסימנתי עכשיו זה מיו, תכלס התוחלת של ה-NX הזה, זה התוחלת של כל האינדיקטורים, שזה הסכום של התוחלות. שוב, כמו שאתם רואים, הדברים, פעם אמרתי, אני אשנה ל-K. כמו שאמרתי לכם, הדברים חוזרים על עצמם באיזשהו שלב, כבר בשאלה השנייה שעושים, הדברים נראים די דומה. אני רץ עד 80, רגע, רגע, יש לי פה את התוחלת של XK, ושוב, כל ה-XK הם שווה התפלגות, כן, ה-XK כולם שווה התפלגות, והם משתנה ברנולי. אם נסמן ב-P את ההסתברות לכך ש-X הוא 1, הוא אחד, אנחנו נקבל, שוב, בברנולי, התוחלת שווה להסתברות, וההסתברות פה היא דורשת חישוב, אבל ברור, שאני ארשום שזה יוצא 80 פי. עכשיו תפקידנו זה לחשב את התוחלת של האינדיקטור הספציפי הזה. סליחה, אמרנו, תוחלת זה ההסתברות, לחשב את ההסתברות שיוצא 1, בסדר? אז אם כן, מה ההסתברות לכך שבהטלה ה-I, הטלה של הקובייה ה-I, התוצאה היא לפחות 3. אז מכיוון שיש לנו שתי אפשרויות לקוביות, או שיצא לי קובייה במרכאות רגילה ובה יצא לפחות 3, או שיצא לי קובייה מוזרה ובה יצא לי לפחות 3, אני בעצם צריך לחשב את הסיפורים האלו. אז יש לנו שני מקרים, אם יצאה קובייה של 1, 2, 3, 4 שבה ההסתברות לתוצאה שהיא לפחות 3 היא חצי, נכון? כי יש לי 2 מתוך 4 פאות, ואם יצא, נצלה בי המילה אם, יצא קובייה, בלה בלה בלה, ויצא קובייה שבה של 1, 2, 2, 4, שבה ההסתברות לתוצאה שהיא לפחות 3 היא רק רבע, נכון? שלושת רבע מהקוביות לפי הנתונים, נכון? כי זה 150 מתוך 200, לפי הנתונים שלושת רבעי מהקוביות הן מהסוג הראשון, ורבע, 50 מתוך 200, מהסוג השני, ולכן ההסתברות היא שלושת רבעי כפול חצי, הסתברות שיצא לי קובייה כפול ההסתברות שיצא בה 3, ועוד רבע כפול רבע. אם אני עושה מכנה משותף, אז זה 6 חלקי 16 ועוד 1, אז זה 7 חלקי 16. לכן, התוחלת
של NX שלנו, אם רק קראתי למיו, אז שיהיה מיו, whatever. המיו שלנו זה 80 כפול P כפול 7 חלקי 16, נשאר 5, אז זה 35. אז התוחלת, בהנחה שלא פספסתי כלום, היא 35. שאלות על מה שרשמנו בדקות האחרונות? אז מה לגבי השונות? אז שנית, הסיגמה בריבוע שלנו, השונות של ה-so-called NX הזה, היא השונות של הסכום. כמו שהדגשנו במקרה של שניים בסעיף האחרון של השאלה הקודמת, שונות של סכום, סכום של שונות, זה לא אותו דבר. יש שם את כל המשחק שצריך לשחק עם כל המשחק שצריך לשחק עם הקוואריאנס, כמו ששוב רשמנו תקסית בקטנה פה. יש סכום של הרבה, זה כמו להעלות הרבה מספרים בריבוע, זה כל השוניות ועוד פעמיים כל הקוואריאנס, אבל יש פה קאץ'. שוב, ברגע שמספרים גדולים צריך לחפש את הקאץ'. המשתנים, בניגוד לסעיף הקודם, המשתנים שלנו פה הם בלתי תלויים, ה-XK. שמה מה XK מסמן? יצא לי מספר מסוים. X1 זה שיצא לי 1 מתישהו, X2 זה שיצא לי 2. יש ביניהם תלות מסוימת. אומנם תלוי בהן, אבל עדיין יש שם תלות. אם נגיד בכל ההטלות יצא 1, בוודאות באף הטלה לא יצא 2. יש שם השפעה בין x1 ל-x2, אבל היא בין ה-xk השונים זה על גבי זה. הם משתנים תלויים. פה לעומת זאת, כל xk סופר משהו אחר לגמרי. xk סופר מה יצא לי בהטלה הספציפית ה-k. אנחנו יודעים שההטלות הן בלתי תלויות זו בזו, זה ששלפתי קובייה, זרקתי, יצא לי 2, חזרתי חזרה לסל, לא משפיע על שליפת הקובייה הבאה וזריקתה. ומה יצא בתוצאה שלה. ברגע שהמשתנים בלתי תלויים, השונות של הסכום שווה לסכום של השוניות. במקרה שלנו, בניגוד לסעיף הקודם, כל XI מדבר על הטלה בפני עצמה, ולכן הם בלתי תלויים. שונות של סכום של בלתי תלויים, אני אעשה את זה מעט אחרת, במקרה של משתנים מקריים בלתי תלויים, שונות של סכום שווה לסכום השונויות, ולכן, יכול לרשום פה שזה סיגמה, איך אתה סמן מפה? עד 80, של V של XK, ושוב גם פה הם בפועל שווי התפלגות, כל התפלגות פה אותו דבר, לפי הנוסחאות, שוב לא גיבור יותר מדי ולזכור דברים, אני כאילו אולי זוכר אבל אין סיבה שתזכרו, השונות של ברנולי זה P כפול 1 פחות P, כפול 1 פחות P, לפיצות הפורשות זה מה שאני עושה, לפי הנוסחה של השונות של ברנולי, יש לנו פה הסכום, k רץ מ-1 עד 80, של p כפול 1 פחות p, שזה שוב, אותו דבר 80 פעם, אז 80 כפול, p יצא 7 חלקי 16, כפול 1 פחות, זה כאילו 9 חלקי 16, טיפה מעצבן, אבל יש פה כאילו 7 כפול 9 מצד אחד, ועוד כאילו נשאר פה 5, זה 35 כפול 9, חלקי 16, זה מספר מגעיל בראש שלי, ואני אעזר באדון וולפרם. לא, חלקי אני רוצה. לא, זה תודה באמת. 1.19.6875, רואים בא לכם? 315 חלקי 16,
זה המספר. שאלות עליך ישבנו פה את השונות. אז עכשיו אני יכול להציב את זה בהסתברויות שרצינו להעריך. ההסתברות הזה שווה למה שיש פה. 37 פחות מיו שיצא 35, חלקי סיגמה, שימו לב. סיגמה זה כאילו בלי השורש. ולכן... סיגמה עצמו זה השורש. סיגמה שלנו זה המספר הזה. פה אני צריך לעשות איזשהו קירוב, 2 חלקי שורש לדבר הזה, ככה שיש לתי זה נכון, 0.45. בפי, כמו שאתם סתם יודעים, אני לא יכול להשתמש באמת בטבלה עם יותר משתי ספרות אחרי הנקודה, שכאילו 0.45, 0.74 וכן הלאה, אבל לפועל אני יכול רק לעשות את זה. הטבלה מופיעה לכם בדף המשחאות, בעמוד הלפני האחרון, מה ששלחתם בווטסאפ. משום מה זה מסוגר, שנייה לצורה זה שיהיה כמו שנורמלי. אוקיי? אז אני רוצה 0.45, אני צריך בעמודה וללכת אל השורה של נקודה 4, ואז בעמודה אל ה-0.5. אם אני מסתכל נכון בטבלה, אולי אני אשתף אתכם שנייה ביחד על מה אני מסתכל. זאת הטבלה מדף הנוסחאות, כן? השורה שלנו זה נקודה 4, והעמודה זה נקודה 0.5, כלומר הספרה הראשונה והשנייה זה 4.5, אז החץ שלי מצביע על 0.6736. אז בואו נחזור לליקס ונשם את זה. סך הכל, הסתברות ש-X קטן מ-37 היא... אוי נו, תעתיק לי זה. הסתברות ש-X קטן ממה שאמרנו היא בסך הכל 0.6736. שוב, הקירוב, אם אני טיפה נדייק יותר, הקירוב, כאילו, לא חשוב לבטל לפתרון, אבל סתם להעיר, הקירוב הוא פעמיים קירוב פה, אפילו 3 פעמים. פעם ראשונה, עצם זה שעברתי לנורמלי, לא משתנה באמת נורמלי, מספר מספיק גדול, שוב, מעל 30, פה זה 80, מאפשר לי לעשות קירוב. ב', הקירוב הוא בזה שהמספר הוא לא בדיוק 0.45, נכון? בהיגלנו פה, וג', הקירוב הוא בעצם הפונקציה פי. גם ממש הערכים שעושים בטבלה, אלה רק 4 ספרות אחרי הנקודה, ולא מיליון. שאלות על הסעיף שעשינו פה, חברים? אתה יודע שזה משתנה מקרי בלתי תלוי בגלל העובדה שאתה מחזיר את הקוביות לתוך ה... אתה יודע כל פעם? בין היתר, כן. מה עוד חוץ מזה נותן לך את האינדיקציה לזה? השאלה שצריך לדעת מי היא כזאת, האם תוצאה של משתנה א' יכולה להשפיע על התוצאה של משתנה ב'. ובחיית מתמטית, האם ההסתברות שזה ככה וזה ככה שווה למכפלת ההסתברויות שלהם? במקרה שהוא של הסעיף הקודם, אם יצא לי אחד, זה טיפה משפיע על ההסתברות שיצא שתיים, כי הם שניהם משחקים באותו מגרש. שניהם שואלים שאלה כוללת על כל N ההטלות שלנו. בשאלה הזאת, כל אחד מה-X'ים מסתכל על הטלה אחת ספציפית. ההטלה, תוצאה בהטלה א', לא אמורה להשפיע על תוצאה בהטלה ב'. בין היתר, למה היא לא משפיעה? מכיוון שאנחנו באמת מחזירים את הקוביה למקום. אתה מדבר על משתנים שבהם, לא יודע, מחזיר את הקוביה ואיכשהו עדיין היה לי, לא מחזיר ועדיין הייתה לי, היה לי חוסר תלות, זאת אומרת, אפשר לסך שעות מוזרות יותר ויותר. אבל השאלה הפשוטה היא, האם באמת יש השפעה של משתנה אחד על השני, או שההסתברויות לא משנה.
שאלות נוספות על מה שעשינו כאן? משהו קטן, אתה מגדיר משתנה מקרי נורמלי, ובדף נוסחות רשום משתנה נורמלי סטנדרטי, שזה עם 1 ועם 0 זה 1. אין בזה בעיה, אתה יכול להגדיר נורמלי, אתה יכול להגדיר נורמלי סטנדרטי. הכוונה שלי, קירוב עם נורמלי, זה תמיד אני... בכל מקרה, כבר עשיתי את התקנון, התקנון הוא זה שמעביר מהנורמלי הכללי לנורמלי הסטנדרטי. ההורדה של המיו והחלוקה בסיגמה. הבנתי. תודה. שאלות נוספות? תמיד אני יכולה להשתמש בנורמלי? או שיש איזה תנאים שצריכים להתקיים? אמרתי, התנאים זה שהמספר צריך להיות גדול, וזה א', ויותר מזה. כמו שאמרנו, א', צריך שירשו מעריכו, קרבו, משהו כזה, בסדר? אם זה לא רשום, והמספר הוא כן מאוד גדול, גדול שוב, זה מעל 30, אז זה נראה לי גם בסדר להשתמש במשתנה הנורמלי, אבל שוב, מצופה כנראה, אני מצפה לפחות את המילה קרבו או משהו כזה, כדי שאפשר לעשות את זה, ו... דבר שני, שיש לי סכום כזה או זה, ואני רוצה לעבור למשתנים, אני באמת צריך שהמשתנים יהיו בלתי תלויים. זה סכום של משתנים בלתי תלויים, זה בעצם המשפט שרשום שם בסוף, פחות או יותר, כי נצטרך, כמו תמיד, עקום בדף מספות, אבל זה מה שרשום שם בסוף, אני צריך שהמשתנים יהיו בלתי תלויים. עם אותה תוחלת ואותה שונות, אז אני יכול להשתמש בנורמלי, אולי שווה שנשתמש בפורשות, בסדר? הערה. אם נפרט, יכולנו להשתמש בקירוב להתפלגות נורמלית באמצעות משפט הגבול המרכזי, שוב, מופיע בנוסחאות למטה, בנוסחאות, דף הנוסחאות למטה, מכיוון שה-XK שלנו הם משתנים מקריים בלתי תלויים, האמת שבדרך כלל הדרישה היא, טוב, תלכו נסחים את המשפט, אני רוצה שהם יהיו שווי התפלגות כאילו, אבל אפשר לנסח אותו כמו שסחו פה אצלכם מעט אחרת, כלומר עם אותה תוחלת ואותה שונות. זה לאו דווקא אומר שהם בדיוק אותה התפלגות, אבל אם מה שנסחו בדף נוספות זה זה, לא צריך להתקיח יותר מדי, עם אותה תוחלת. זה מה שאתה אמרנו, קורה אצלנו פחות או יותר כל הזמן. המשתנים שלנו אמורים להיות פחות תלויים אחד בשני. סליחה, אמורים להיות עם אותו דבר פחות או יותר. שוב, קצת מוזר לי, בניסוח של משפט גבול מרכזי צריכים שהם יהיו שווי התפלגות. שום הדף הנוסחאות זה לא רשום, אפילו הניסוח דף נוסחאות הוא אולי טיפה יותר כללי, אז זה גם משהו שאפשר להסתפק בו. בכל מקרה אצלנו זה עובד, כי אני קל בחומר שגם שווי התפלגות, יש להם אותה תוחלת ואותה שונות. שאלות נוספות? אוקיי. מאמין שכדאי שנצא להפסקה קצת, נכון? בואו נגיד עד 10, משהו כזה, נזכור כמה עשינו וכמה זמן יש לנו לעשות. 20 דקות הפסקה קצת יותר. מה שאני רוצה להגיד לכם זה ככה, תראו, אני אפסיק את הקלטה, חבל שהקלטה הפסקה תוקלט, אבל אני עכשיו...